תביני, כשאשתי בחרדה, והיא לא מצליחה לשבת או לעמוד או לשכב, והולכת כמו זזית בתוך הבית, או שהיא פתאום היא צועקת בלי סוף, אני רואה אותה ואני, ליבי מלא רחמים עליה, וזה זה, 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 זה חודר, זה חותך בבשר החי שלי גם, וזה לא נהיה כאן יותר. מה זה בעצם אומר לחיות עם בן אדם בדיכאון? אז יש שני דברים. יש דיכאון, אדם בדיכאון, נכנס למיטה, שם את השמיכה, הולך לישון. לא מפריע. היום, והיה זה סחרים, רק יהיה דיכאון. אבל עם השנים זה התפתח, והיום היא סובלת המון מחרדות. האבחון המקצועי הוא סכיזואפקטיב. אין לה סכיזופרניה כרגע, אבל יש לה חרדות. לפעמים החרדה באה לביטוי בצעקות. צעקות בלתי נשלטות. מתוך החרדה? כן. אתה נבהל כשזה קורה? אני לא נבהל, אבל כל פעם מחדש זה מקפיץ אותי. זה מחפן לי את המוח. זה רגע שאתה אומר, וואלה, הבן אדם נעלם. כאילו איזה שט כזה יוצא החוצה. וזה מטריף אותך, וזה אשתך, אתה אוהב אותה. אני לא יכול לעמוד בזה. לא יכול לעמוד בזה. מה אתה עושה כשזה קורה? אז היום למדתי או לסגור דלתות. לפעמים זה מספיק, לפעמים זה לא מספיק. איזה צעקה הזאת אומרת משהו? או שפשוט צעקה? צעקה. צעקה של כאב. אני לא אדגים לך פה. צעקה של כאב. היא מחרידה. איך זה בא לידי ביטוי מולך? יש מקומות שאני מרגיש שאין לי כוח, שאני מתפרק. לפעמים, כשהיא נמצאת בחרדה גדולה ובצעקות ואמצע לילה, אני הולך לישון שם יחידה קטנה למטה, אני יורד ליחידה בשביל לסיים שם את הלילה. אני עושה את זה הרבה נקיפות מצפון. אבל זה לא תמיד היה ככה, נכון? לא, ודאי שלא. לא, הייתה בריאה לגמרי. מלאת חיים, מלאת חיוניות, שמחה, עשייה. לב רחב, אישה מדהימה, אימא מדהימה. אתה מחנכת מוצלחת מאוד. ופרץ אחרי הלידה הרביעית. התחיל עם דיכאון. אני מדבר על דיכאון לפני למעלה מ-30 שנה. מי דיבר על אז דיכאון אחר לידה? שנינו זוג צעיר, הורים לארבעה ילדים. אני בן 29, היא בת 28, משהו כזה. אבל איך זה התחיל בכלל? יום אחד היא קמה ואני חוזר מהתפילה ואני רואה אותה במיטה ומימי. בית ספר, בנות חגון, לא מרגישה טוב. מה לא מרגישה טוב? לא יכולה לקום. אני חושב את המשפט הזה, לא יכולה לקום, שאני לא מבין אותו, מה זה לא יכולה? היום אני מבין, מה זה לא יכולה? היום אני מבין, אני חי את זה, אבל אז לא הבנתי. על מה אתה מוותר בזוגיות כזאת? יש המון לבד, יש המון חלקים שאני לבד. וזה ויתור, אין ספק שזה ויתור. אין הדדיות בזוגיות שלנו היום, אז גם אין ציפייה שיהיה מה שאולי כל זוג אחר מצפה. אבל זוגיות שווה הדדיות. זה הבסיס, לא? מי אמר? אני שואלת. שזוג יישב עם עצמו ויבדוק, והוא יגלה שאין הדדיות. פעם אני למעלה והיא למטה, פעם היא למעלה ואני למטה. אף פעם זה לא 50-50, לא קיים. אבל אצלכם זה מגיל 28 ו-35 נכון, שנה עד היום? עד לפני 10 שנים, נכון שהייתה מחלה, נכון שהיו עליות ומורדות, אבל אשתי עבדה כל השנים הללו. הייתה מורה, הייתה מחנכת. בתקופה שהייתה בדיכאון, בגל, אז היא הייתה בבית, לא עבדה, אבל יצאה מהגל, גם מבחינתה, הכל נשכח, ממשיכה הלאה, בכל העוצמות, בכל הכוח שלה. מה קרה שזה החמיר? היא קיבלה טיפול לא נכון? קרה לפני 10 שנים שפיתרו אותה מעבודה, והרחבנו את הבית, גרנו בבית אל, והייתה לה ציפייה שאימא שלה תבוא לגור, היא לא באה בסוף, זו שלה שבר גדול מאוד. היא לא באה כי היא רצתה להישאר בבית שלה? כן, כן, זו הסיבה היחידה. ואני זוכר ש... אני זוכר את המוצאי שבת שעשינו חנוכת הבית, הזמנו את המשפחה שלי, משפחה שלה. אחד בבוקר היא נפלה. מה זה אומר נפלה? טוב, נכנסה לדיכאון עמוק. לא יצא ממנו עד היום. הייתה התדרדרות גדולה מאוד, באיזשהו שלב בית חולים,
מה זה אומר הידרדרות בנפש? אני מנסה להבין למה אתה מתכוון. אדם בדיכאון, או אדם חולה נפש, החלק הזה של החיים שיש לך ושיש לי, שאני מנסה לשמור עליו, וזה לא קל, נעלם. היא לא רוצה לקום. אבל גם קודם היא לא רצתה. היא לא רוצה לחיות. היא לא רוצה לחיות. היא אומרת, אני לא רוצה לחיות. זו החמרה שמכניסה לעוד עיקרון ולעוד עיקרון, והדיכאון נהיה יותר עמוק ויותר עמוק ויותר קשה לצאת ממנו. בחוויה שלי, אני חי עם אדם מת. חי מת. אשתי לא מתה ולא חיה. איך חיים אם מת חי? לא יודע. אתה בעצם מדבר על התמודדות שברמה האישית היא בעצם לא שלך, אבל אתה מחליט להישאר. כל יום אתה מחליט להישאר. אולי ראיתי את הזוגיות של אבא ואמא, זכרונם לברכה, איך אמא דאגה לאבא ואיך אבא דאג לאמא. אז אולי גם משהו פה נצרב בתודעה שלי. אתה רוצה לתת הילדים שלך גם מודל כזה של זוגיות? כן. בעבודה שלי כמטפל זוגי ומשפחתי, אני רואה בזה שליחות גדולה מאוד. לעזור לזוגות, לשמור על הזוגיות. חשבת ללכת? אני לא יודע אם חשבתי ללכת, אבל יש זמנים שזה קשה מנשוא, ואני מרגיש את הבדידות, מרגיש את הלבד, מרגיש גם את הקושי בלהתמודד עם המציאות. אני מבין כל אחד אחר שיקום וילך, לא אשפוט אותו לרגע. קשה לי, לא מסתיר את הקושי. על מה זה יושב הרצון הזה להכיל קושי כזה? הוא יושב על אהבה, הוא יושב על אכפתיות. יש בזוגיות הזאת גם רגעים שאתה אומר לעצמך, אני מאושר עם אשתי. לא יודע מה זה המילה מאושר. בן אדם יודע כשהוא מרגיש אושר, כשמאוד מאוד טוב לו. אז יש רגעים שטוב לי, שיש בינינו שיחה טובה, שאני מרגיש שהיא מרגישה אותי, שאני מרגיש את הכאב שלה על הכאב שלי, שאנחנו עושים דברים ביחד. גם אם זה כמה שעות בודדות, ויהיה לה טוב, ויהיה לי טוב איתה, זה ישמח אותי. ישמח אותי בשבילה, וישמח אותי גם בשבילנו. תראה דוגמה אפילו משבת האחרונה. היום אצל אחי היה שבת שבע ברכות במעון בהר חברון. אשתי מפחד מצעקות, אז אם להתארך אצל מישהו, לא נעים לה. ואני תבוא, סדר לכם דירה לבד, סדר לנו דירה לבד. הגענו לדירה ביום שישי, שעה לפני שבת. והיא נכנסה למיטה. זה מימי, את לא באה לראות. לא, אין לי כוח. לא בא, לא בא. אמרתי להתארגן. חכה רגע. נכנס לחדר, היא מתלבשת. לא, אני בא להדליק נרות. הדליקה נרות שבת, התיישבה לדבר עם כמה אנשים שם. הלכה לבית הכנסת, נשארה לסעודה. ואני אומר לעצמי, יא חביבי, איזה כוח חיים יש שם, איזה רצון. זה אומר לי שעוד יש שם טיפה של חיים. זה נותן לי כוח.